אם אתם בגילאי ה-20 עד 30 שלכם, אתם רוצים למצוא את הפרטנר הזה שירוץ איתכם קדימה בחיים. אפילו 35. יכול להיות שגם אתם בני 40, זה לא משנה, אבל אתם לא מבינים למה. כל קשר שאתם נכנסים אליו נמשך כמה חודשים ונגמר. כל בן אדם שאתם מתחילים לצאת איתו זה פתאום מסתיים, ואתם לא מצליחים ליצור לעצמכם זוגיות מוצלחת, כי אתם בעולם של פומו ורשתות חברתיות, ואתם לא יודעים מה טוב, מה נכון. זה הסרטון בשבילכם. אתה פייקת עכשיו? כן. כדי שדיברתי. אני אותנטי. הסרטון הזה הוא בשבילכם, אז ברוכים הבאים לערוץ שלי. בנות, תעשו לי עוקב, גברים לכו תעקבו אחרי עדן מיטרן, ובמקרה אנחנו גם זוג 7 שנים, ולדעתי אנחנו עושים עבודה די טובה. אנחנו גם בעסקים ביחד, גם בזוגיות ביחד. כמעט אתמול נפרדנו, בסדר. כמעט אתמול נפרדנו, בסדר. אנחנו גם רבים לפעמים, וזה סופר הגיוני, אבל לא נפרדנו אתמול, רבנו. עכשיו צופה בנו מישהו בא ואומר, אוקיי, אני לא מצליח למצוא זוגיות. אני גם כשאני מוצא זוגיות, אני תמיד חושב, אולי יש יותר טוב בחוץ. יופי, אז קודם כל... מה אנחנו אומרים לו? איך אנחנו הרי מבחינתנו, אנחנו לא מסתכלים על הבחוץ, אנחנו מסתכלים על העתיד ביחד. אני מסתכל קודם כל מה אני רוצה. כנראה שאם הוא חושב, אם יש משהו יותר טוב בחוץ, או שהבן אדם לא מפותח מספיק, שכלית ואישית, שהוא מבין מה הוא רוצה, אם הוא יודע מה הוא רוצה, כן. כי תמיד זה יקרה לו, כשגבר לא יודע מה הוא רוצה, בכלל בן אדם, זאת אומרת, אנשים בדרך כלל לא יודעים מה רוצים. נכון, אני מדבר רגע על גברים, כי אמרתי, הגבר שאומר אולי נמצא משהו יותר טוב, נכון, זה קורה גם לנשים. אז אני רגע מדבר בדיפולט על כולם. והיה שבן אדם תמיד אומר, אני לא יודע אם זה מישהו שהוא מתאים לי, אולי יש משהו יותר טוב בחוץ, שני דברים. דבר ראשון, זה יכול להיות שהגבר או הבחורה לא מספיק בטוחים בעצמם ויודעים מה הם רוצים, ודבר שני, יכול להיות שהבן אדם הזה באמת לא בשבילם, כי אם עולה לך מחשבה שיש בן אדם יותר טוב בחוץ, כנראה שהבן אדם שנמצא איתכם לא מתאים לכם, כנראה שאם הוא היה מתאים לכם, זה ההולך. אתה יודע למה זה קורה? אני חושבת, אני טוענת, זאת אומרת, בטענה שלי, שרוב בני האדם מתפשרים בזוגיות שלהם. הם מתפשרים. עכשיו, מצד שני באים ואומרים, אוקיי, אבל אז האם הסטנדרטים שלי לא גבוהים מדי, ואני לא אמצא את מי שבאמת מתאים לי. אין סטנדרטים יותר גבוהים. אין דבר כזה סטנדרטים גבוהים מדי. אין דבר כזה, זה הכל השאלה, אני אתמול עשיתי על זה סרטון, של מה אנחנו מספרים לעצמנו, איזה סיפור אנחנו מספרים לעצמנו, יש לי שאלה אלייך. את חושבת שאם בן אדם, נגיד, רוצה לצאת עם איזה מישהו מפורסמת, למה לא? נכון. מה מישהו שיוצא איתה עשה כדי לצאת איתה? יש את הקטע הזה שלה, מי הקראש שלך? מה זה? יפה שלי, אם יש לך קראש, תצאי איתו. את אמורה לצאת עם הקראש. את אמורה לצאת עם הבן אדם שהכי עושה לך את זה. נרמלו. וגם גבר, אגב. לא להתפשר. אני מרגישה שלא התפשרתי בזוגיות הזאת. אתה מרגיש שהתפשרת בזוגיות הזאת? יאללה, תוסיפו, אתה גם פייק לי תוך כדי שאני מדברת. לא, סתם, אני יכול להגיד לכם דבר כזה שאני יותר גדול ממריה, מי שלא מכיר, אז נעים מאוד, אני בן 34 עוד מעט, לא נראה, תודה רבה. אני הכרתי את מריה שהייתה בת 19, ואני הייתי בן 27, כמעט 27. נכון. ואני יכול להגיד לכם שכשאני הכרתי את מריה, אז בבת אחת אני הייתי רודף שמאלות עד שהכרתי את מריה, כן, אני יכול להגיד, הייתי רודף שמאלות, הייתי אוהב להיות עם זאתי ועם מי, וכמו שאמרתי, כמו מפומו כזה, שאני רוצה לכבוש את כל העולם. עכשיו, מה מצחיק, אני גם חוזר אחורה, כשהייתי בחדר כושר, אז אני ועוד חבר, שם היינו כאילו הכי חתיכים וזה, אז היינו מתחילים כל הבנות, וכל אחד היה כזה מתחרה עם מי הוא נמצא. אז בא לנו איזה מישהו מבוגר כזה, שהוא גרוש, נוסע הרבה לתאילנד, ואת יודעת, איש כזה שאוהב לטייל, אמרנו, תקשיבו שניכם, אני לא רוצה לבאס אתכם, ואתם לא תצליחו לזיין את כל הבחורות בעולם. אז הסתכלתי עליו, המבוגר. ואז אני והחבר הסתכלנו עליו, ואנחנו אומרים לו, אחי, מה אתה רוצה? אני הייתי בן 21, הוא היה בן איזה 25, והוא אומר לנו, תקשיבו, זה לא ייגמר לכם, אם אתם תרוצו אחרי בחורות, זה לא ייגמר, הדבר הזה, ובסוף אתם צריכים למצוא מישהי אחת, שכיף לכם איתה, שטוב לכם איתה, שאתם רוצים לישון איתה בלילה. עכשיו, אז לא הבנתי את זה. אמרתי, what the fuck, מה רוצה ממני? אני כאילו רוצה זה. וכשהכרתי את מריה, הבנתי למה הוא התכוון. כאילו, זה לא המטרה של, אני לא אצליח להיות עם כולן, אתם גם לא רוצים. אני הגעתי למצב של capacity מבחינתי, שוב, אני חושב שגבר קודם כל צריך לבלות עם כמה שיותר נשים, עד שהוא צריך להכיר את אהבת החיים שלו, והוא גם לא יודע מתי הוא יכיר אותה, כנראה שאם לא הייתי מכיר אותך, הייתי ממשיך בשטויות שלי. וכשהכרתי אותך, אז פתאום הרגשתי, פתאום זה הגיע, ולא חיפשתי יותר, זאת אומרת, זה לא שבאתי ואמרתי אולי יש יותר טוב, כי את בשבילי היית, בול מה שרצית. בול מה שרציתי,
וזה גם לא שחיפשתי, אבל זה ידעתי מה אני רוצה. אז זה מצחיק שאתה אומר את זה, כי גם אני, אמנם הכרנו בגיל 19 שלי, אבל אין מה לעשות, אני בחורה מאוד מחוזרת, ואגב זה לא בגלל המראה שלי, זה בגלל הגישה שלי. כל אישה שהיא באנרגיה הנקבית שלה, והיא יודעת מה הערך שלה, היא מאוד מחוזרת, והייתי יוצאת להמון המון המון דייטים. זה לא היה קיצוני כמו שדן מספר שהוא לא, זה לא היה דייטים, זה לא דווקא היה דייטים, ברור. עם המון בחורות, נכון. אבל אני הייתי יוצאת להמון דייטים, זאת אומרת הייתי מאוד מחוזרת, המון גברים היו מזמינים אותי, עושים בשבילי, ואחד מהדייטים היה עדן. נכון, אני זוכר שיצאנו, לא, אני זוכר באמת שיצאנו לדייט, אז אמרתי שהיית באותו שבוע כבר בכמה דייטים, נכון, כי זה היה מאוד כיף, היו באים, לוקחים אותי, מוציאו אותי לאיזושהי מסעדה מדהימה, כיפית, מפנקים אותי, כמו שמגיע לי, בקיצור לא משנה, מפה לשם, הכרתי את עדן, וגם, זה היה כביכול בגיל מאוד מוקדם, אבל ידעתי מה אני רוצה, זאת אומרת, ידעתי איזה גבר אני מחפשת, ידעתי בדיוק מה הטייפקאסט שלי, מה אני רוצה, איזה שאיפות אני רוצה שיהיו לו, איך אני רוצה שהוא יחשוב, איך אני רוצה שהוא ידבר, ממש היה לי מאוד ברור. ואז כשפגשתי את עדן, זה היה, אוקיי, זה. ומשם, אני לא אגיד לכם שזה ישר היה חלק, ירח דבש, אהבה משמיים, אבל היה לנו מאוד ברור שלכל אחד מאיתנו יש סטנדרטים, ולכל אחד מאיתנו יש סיבה להישאר בקשר הזה ולהשקיע בקשר הזה. מאוד חשוב לי לציין שאני לא אז הייתי ברמת ההתפתחות האישית שאני נמצא בה היום. נכון, התפתחנו ביחד. אבל מבחינת, מה אני יודע מה אני רוצה בבחורה, זה היה לי שם איפשהו תמיד שאני יודע איזה בחורה אני רוצה. לא תיארתי לעצמי בחורה בלונדינית, 1.75 מטר, עיניים ירוקות, לא, ממש לא. אני לא רוצה להגיד ההפך, אבל הכי לא, אבל מה שכן, ידעתי שאני רוצה... לא, זה לא ברמת המראה, זהו, זה חידוד נכון. את יודעת מה מצחיק אותי? שאני כאילו ידעתי מה אני רוצה, תמיד פחדתי מזה, תמיד הבנות שיצאתי איתן, שהן היו סקסיות כאלה ומחוזרות, תמיד יכולתי לצאת איתן, אבל באיזה רבון מוגבל כזה של פחדתי קצת, כי גם אני קצת, הרבה לפני שיצאתי איתך, אני מדבר איתך על אקסיות יותר, קצת פחדתי מהבחורות האלה שהן כאילו ילדות קצת רעות, אוקיי? שאני לא אומר שאת ילדה רעה, אבל מה אני מסתכלת עליי ככה? לא, סבבה, אני פשוט לא אוהבת את המונחים, אבל בסדר, אני זורמת, אני כאילו... תקשיבי, אני אצליח משהו. ילדה רע, ילדה טובה, ילדה זה, ילדה פה, לא יודעת, אני פחות מתחברת. לפני שאנחנו הולכים לדבר שאנשים מתאבים פוטנציאל, שאני חושב שזה משהו שהוא גרוע, אני חושב... אבל רגע, אתה מתבלגן, אתה מתפזר, אני לא הבנתי מה אמרת עכשיו. אז מה שאני בא ואומר, שכשאני הכרתי אותך, זה כאילו, פתאום אסף לי את כל מה שאני רוצה בבחורה אחת, ועדיין פחדתי להתקדם טיפה, כי אמרתי, רגע, עדן, מצאת את מה שאתה רוצה? זה היה כאילו overwhelming, אמרת, בוא נרגע, שנייה, מאיפה תגיע עכשיו, בדיוק מה שרציתי. אבל לא תיארתי את זה. גם לי זה קרה, גם לי זה קרה, בקטע טוב, כי אני אומרת לעצמי, אני רואה בן אדם שזה בול מה שאני רוצה, ואני בת 19, מה נסגר? אתה גם לא זוכר שבתחילת הקשר שלנו היה הרבה מלחמה, כי כזה, לא רצינו את זה, אבל זה היה בול זה, זה היה בול זה, והיה שווה להילחם בשביל זה. עכשיו, משהו שבאמת העלית פה, וזה ממש חשוב, אני אישית אף פעם מראה לא שיחק עבורי. מראה לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי, בסדר, אולי צריכה זה אחרת, אבל אני... כשיצאתי מאוד, אמרתי, וואי, זה גבוה אתה. לא, בסדר, נכון, ברור שמראה זה פלוסים. שמעו, רגע, מראה זה ראשוני, בואי, זה מאוד חשוב, לא, לי זה לא רלוונטי, אני מסתכלת... אבל כשאתה יושב עם מישהו או מישהי לדייט, וממופי חרא, המראה יורד, זה לא ספק. לי לא משנה איך הבן אדם נראה. באמת אני אומרת, אני מסתכלת על נשמה של בן אדם, ואני מסתכלת על השכל שלו, על השאיפות שלו, על הרצונות שלו. אז נכון, גם עדן חתיך, אבל אני יכולה להגיד לך עדן, שאם לא היה לך אופי טוב, ואם לא היית שאפתן, ואם לא היית חכם, לא הייתי יוצאת איתך, וגם זה היה מחיר אותך. אני הייתי יוצא עם דוגמניות, באמת בנות יפות, והייתי יושב איתן בדייט, ואני כאילו הייתי אומר, בוא'נה, זה אוי ואבוי, מה אני יושב פה? כאילו היה הוריד לי ישר, אמרתי יאללה בואי הביתה, נעשה מה ש... אני אפילו לא הייתי נמשך לבחורה כזאת, כי אני עוד פעם בתור עדן, יודע שאני בחורות שהן עוצמתיות, יש להן כוח, הן יודעות מה הן רוצות, זה מה שאני רוצה. עכשיו, לא שזה מתאים לכל אחד, יש לי חברים שרוצים, זהו, מה הבעיה? שהיום אנשים לא יודעים מה הם רוצים. אז דבר ראשון, אתם חייבים להבין רגע מה אתם רוצים בכלל. אוקיי? מה זה מבחינתכם הזוגיות החלומית הזאת, הבן זוג החלומי הזה? מה זה מבחינתכם? זה דבר ראשון. נכון, יש תמיד רף כזה שאני אומר למי שלא יודע, אני מתעסק בתחרות אישית לגברים, ויש רף שאנחנו מגיעים אליו לזוגיות, יש רף בין 1 ל-100. ותמיד שאני שואל את הגבר, אחי, איפה אתה נמצא עכשיו? כמובן שהרבה מהם שבאים לתהליך נמצאים ברף מאוד נמוך, ואני אומר להם, מה הזוגיות? עזוב 100%, שאתה תהיה ב-70%, בשבילך, לא בשבילי.
יכול להיות שאתה תגיד לי שזה מישהי שהיא בכלל טייפקאסט אחר ממה ששלי. גם אתה יודעת, הם לא יכולים להגיד אני רוצה כמו שלך, אין כמו שלך. כמו שלך זה יכול להיות אני רוצה בחורה חזקה, זה סבבה, אבל יש הרבה שלא רוצים את זה. נכון, בסדר, כל אחד מה שהוא אוהב. זהו, אבל לדעת מה אתם רוצים זה הכי חשוב. נכון, לא להרגיש לא בנוח להגיד מה אתם רוצים, אותו דבר עם נשים. וזה מצחיק, שהיינו פה בסילבסטר, אז לא אזכיר שמות פה, אבל הייתה איזה מישהי שהיא מעין חברה שלך, שלא הייתה, שלא משנה, שדיברו ודיברנו ואמרנו שיוצאתי עם איזה מישהו שהוא יותר מבוגר ממנה, והיא מחפשת יותר כסף ודברים כאלה, אבל כאן גם דיברנו שהיא לא בדיוק יודעת מה היא רוצה. נכון. נגיד יש מישהי שרוצה מישהו עם הרבה כסף, וזה הטייפקאסט שלה, והיא הולכת על זה עד הסוף. אני חושבת שזה ממש בסדר. יופי, אין בעיה. אם את רוצה גבר עם כסף, נכון. מדהים, תחפשי גבר עם כסף, תדעי מה את רוצה. נכון. בסדר? מה הבעיה שלא יודעים מה הם רוצים? בדיוק. אוקיי, מה הדבר הבא? זאת אומרת, אנחנו הכרה עצמית. נכון. הכרה עצמית. אני חושבת גם מודעות עצמית. מודעות עצמית. זאת אומרת, אם אני מחפשת לדוגמה גבר עם כסף, אבל מה אני מביאה לשולחן? בסוף אתם צריכים להבין הרבה אנשים לא מודעים לעצמם, לא, ברצינות. שוכבת לי במיטה, כל היום רואה נטפליקס, לא עושה, לא משקיעה בעצמה, לא מפתחת את עצמה, מאוד תלויה. נכון. אוקיי, גם ברמה הכלכלית וגם ברמה הנפשית, אני רוצה גבר שאפתן, עם שאיפות, מצליח, שמשקיע בעצמו. זה מזכיר לי כמו אלה שאומרים, אני רוצה הרבה כסף. איפה מה שאת רוצה? בסוף, נכון, את צודקת. אני רוצה הרבה כסף, כל הם יושבים ואומרים שזה יגיע אליי, זה לא יגיע, חבר'ה, זה לא יגיע אליכם. נכון, יש את השלב הראשון של לזמן, השלב השני פעולות. אז אם את רוצה משהו, מה שהיקום יביא לך, ככה לפחות אני מאמינה, מה שהיקום מביא לכם, זה בעצם השתקפות של מה שאתם עושים. אז איזה בן אדם אתם תהיו, מה אתם תעשו, איך אתם תתנהגו, זה גם מה שהיקום יחזיר לכם. נכון. בין אם זה בקריירה, בין אם זה בזוגיות. אז הדבר הבא, זה באמת דבר ראשון, זה לדעת מה אתם רוצים, דבר שני זה להיות במודעות עצמית. להכיר את עצמך גם. עכשיו באמת אני חושבת שרוב הזוגות מתקשים דווקא בנקודה הזאת של, אוקיי, מצאתי אותה, איך אני לא מחפש משהו אחר. כי אני לא חושבת שלפעמים, הרבה פעמים אגב, אז נכון אמרנו, הדבר הראשון יכול להיות שזה לא מה שרציתם. בסדר, אם את מחפשת גבר אחר בחוץ, אז דבר ראשון יכול להיות שאת יוצאת עם מישהו, שזה לא באמת מה שרצית, אבל דבר שני, כנראה שמשהו אצלך לא שלם. יופי, אני חייב לשים פה איזה נקודה, את יודעת מה הבאה בהרבה זוגות? אנחנו הרי בסוף בני אדם, יכול להיות שאני אלך ברחוב, אני אראה בחורה מאוד יפה, וכן, אני אחשוב, אני אגיד לעצמי בראש, וואו, איזה בחורה יפה, אבל יש גבול בין נגיד איזה בחורה יפה לוואו, איך הייתי רוצה להיות איתה, והיא הרבה יותר טובה ממה שיש לי. עכשיו, מה קורה להרבה אנשים? גבר, נגיד, כשהוא הולך למסיבה, הוא פתאום רואה חבר'ה רווקים, והוא אומר, וואי, אני זכרתי שהייתי רווק והייתי עם זאת וראיתי מי, כן אחי, הייתה לך תקופה כזאת, עכשיו אתה בתקופה יותר טובה, יש לך בת זוג שאתה אוהב ואתה רוצה להיות איתה, הבעיה שהם לא יודעים לעשות את זה, שהם חושבים שזה אולי זו לא הבחורה בשבילי, אם אני חושב ככה, זאת אומרת, זאת הבעיה שהמוח שלהם, על מה זה נופל? זה נופל על נרמול מסוים שאומרים לך שאם אתה חושב רגע על מישהי שהיא יפה, או שראית מישהי והיא מאוד מינית ויש לך איזה משיכה, זה בסדר, זה בני אדם, זה בסדר שיהיה לך משיכה, כאילו בואי, זה בסדר שיהיה לך משיכה שאתה רואה מישהי יפה, אז יש הבדל בין וואלה אני רוצה לזיין אותה, סליחה שאני אומר את זה פה, ובא לי להיות איתה באיזה בסה שאני נמצא בזוגיות והכל, לבין וואלה, היא נראית טוב, היא סקסית, אבל יש לי משהו יותר טוב בבית. אני אגיד לך, אני מסכימה איתך, ובנוסף... הם נבלים מזה, אנשים נבלים מזה. בנוסף, זה ביטחון עצמי. הרי מה זה ביטחון עצמי? גבר שלא יודע להתחייב, זה גבר חסר ביטחון. מה זה ביטחון עצמי? זה להיות בטוח בהחלטות שלך. להיות בטוח בהחלטות שאתה מקבל. אז אם אתה קיבלת החלטה להיות עם מישהי, ואז פתאום אתה יוצא למועדון, ואתה אומר, יו, יש פה מלא בחורות שקופצות על שולחנות, איזה שוות הן. אחי, מה, אתה לא בטוח בהחלטה שלך? נכון. אז אתה לא בטוח בעצמך? אז אתה בורח למקומות אחרים? יש איזשהו טרנד עכשיו שאני רואה עם דברים בחול, וגם כל מיני חמורים בארץ שאומרים, לגבר לא שווה להתחייב, בחורה צריכה התחייבות, גבר לא צריך התחייבות. זה לא נכון, אתה בורח מעצמך. לא, בדיוק, אתה חבר'ה שאומרים קודם כל ברשת שאין דבר כזה להתחייב והכל, זאת אומרת שהם לא מצליחים להתחייב, זה לא אומר שלא... שיש להם בעיה. אני ומריה מאורסים, אנחנו עכשיו סגרנו גם חתונה, אני יכול להגיד לכם שאני, בעבר שלי, אני פחדתי מזה, כי אני יצאתי עם חבר'ה שיותר גדולים ממני, שגם יש להם כסף, ואמרו לי עדן, אל תתחתן, למה? כי הזוגיות שלהם לא הייתה טובה, ואז אני נכנסתי ובדקתי, האם יש אנשים מצליחים בעולם שהם בזוגיות טובה, רוב האנשים המצליחים בעולם נמצאים בזוגיות מהממת וטובה, חברית, מקדמת.
אם יש בן אדם אחד בחיים שעשה את מה שאתם רוצים, זה אפשרי. עכשיו, מה העניין של למה אומרים שגבר מאוד קשה לו להתחייב? כי בסוף גבר, מה קורה? כשמה שמניע אותו זה נשים, כשמה שמניע אותו זה כסף, כשמה שמניע אותו זה דברים חיצוניים, אז הוא לא יכול להתחייב לכלום. כי אם הוא קונה שעון של רולקס, והוא נמצא איתו חצי שנה, הוא יזרוק אותו ויקנה אחד חדש כדי גם רכב, הוא לא יכול מחויב למשהו. כי הוא לא מספק עם עצמו. בדיוק, ואני הבנתי, גם ראיתי את הסרט של, זה לא שזה כזה קשור, סרט על אביצ'י שהתאבד, זה מישהו שהוא דיג'י מאוד גדול, יופי, מישהו שהוא דיג'י מאוד גדול, ולא ידעתי עד כמה, שבסוף זה לא משנה מה אתה משיג בחיים שלך, זה משנה איפה אתה משיג את עצמך, איך אתה מרגיש בעצמך. וגם אותי שואלים, עדן, מה זה, איך אתה יכול להיות כל כך הרבה זמן בזוגיות? אני לא מרגיש שאני 7 שנים איתך ביחד. נכון. סליחה, אני באמת אומר את זה, ואני באמת אותנטי ואמיתי פה, אני באמת לא מרגיש שאני 7 שנים איתך ביחד, אני באמת גם מבחינה מינית, גם מבחינה של זה, את רואה את זה, אני לא מרגיש. וזה הבעיה, שאם אתה נמצא בזוגיות הרבה זמן, אתה מרגיש שאתה הרבה זמן, אתה מרגיש שאתה בתוך זה ואתה כבר די, זה לא בשבילך, אחי. הזוגיות הזאת לא בשבילך, אתה לא אמור להרגיש קושי. יש מריבות, אנחנו רבים הרבה מאוד, אבל המריבות האלה זה מריבות שהן מקדמות. הן לא מריבות שבא לי לבוא ולהגיד, בא לי לזרוק הכל, לפעמים כן, אתה אומר, זה בסדר לבוא ולהגיד, די, לא בא לי יותר, אני רוצה שקט. זה בסדר, אנחנו בני אדם, גם אני. לוקח לי ימי חופש הרבה פעמים, לא ממריה, בכללי לעצמי, לא בגללה, מהעבודה, מהכל, וגם מריה עושה את זה, וכל אחד גם נוסע לבד, לכל אחד יש את החיים משלו. אבל זה נראה לי עוד נקודה. זהו, שהם לא מסוגלים להבין את זה, כי הם אומרים, אם אני רוצה לקחת חופש לעצמי, אז כנראה אני לא צריך להיות בזוגיות. בדיוק. זה הבעיה. עוד נקודה בזוגיות. אותו דבר עם חברים, אני רוצה לתת עם חברים, אז לא, אתה לא הולך למסיבות, אני אעשה מה שאני רוצה. נכון, בדיוק. שבעצם עוד דרך להצליח בזוגיות ולשמר זוגיות, לפתח כל אחד חיים אישיים. נכון. אני ועדן 24/7 ביחד, אבל כל אחד יש לו גם את החיים האישיים שלו, את הרצונות שלו, את העסק שלו, את השאיפות שלו, את החברים שלו, את הרגעים שלו לעצמו, כמו שאתה אומר, ואז גם לא אכפת לנו להיות הרבה ביחד, כי כל אחד מתי שהוא צריך הוא גם מקבל את הזמן שלו לעצמו, אנחנו לא עוצרים אחד את השנייה אף פעם. אם אני ארצה לטוס לבד, אם אתה תרצה לטוס לבד, אם אתה תרצה לפתח איזשהו פרויקט לבד, אם אתה פתאום סתם תרצה כמה רגעים לבד, מישהו יגיד לך משהו, מישהו יכעס עליך על זה? אני לא צריך לבקש לשאול, פשוט אומר, אני מודיע. ברור, זה הנקודה. זה ממש חשוב. מה אני טוען תמיד, שיש הרי זוג מתחיל באיזושהי צורה ביחד, אין מה לעשות, אתם יוצאים ביחד, עכשיו מה קורה? ואני מדבר על תודעה, אז הוא רגע מה בן אדם עושה בחיים, לפעמים הבת זוג מצליחה יותר מהגבר, והגבר מצליח יותר מהבת זוג, זה בסדר, אם יודעים לבנות את זה ביחד, אז הכל טוב, אבל המיינדסט, מה קורה? לפעמים שבן אדם מתפתח, נהיה פער, המיינדסט שלו מתפתח, וזה קרה לנו הרבה פעמים בזוגיות, גם אצלנו, מישהו יתפתח יותר מהשני, ואז זה הפער, ואז הרגשנו את הפער הזה, ותיקנו, כי גישרנו, כי הייתה לנו תקשורת, אבל זה מזוגיות מקדמת. נכון. אבל הפער הוא לא הפער גדול מדי, זה הפער בקטנה, אבל מה קורה הרבה פעמים זוגיות? פתאום נהיה פער גדול מדי, ואז הבן אדם פה אומר, רגע, אבל לא נעים לי, כי אני כבר יוצא עם מישהי, אני רוצה להיות איתה, ואז מה קורה? הוא סוחב אותה על הגב שלו, הפוך, היא סוחבת אותו על הגב שלה. ואז מתחילות להיות הבעיות, כי הוא לא מבין אותה, היא לא מבינה אותו, הם מחבלים אחד לשנייה כל הזמן, כן, זה קורה, ופה נכנס העניין של תקשורת. שאני חושב שתקשורת זה דבר, תקשורת, נדבר גם על מין, אבל תקשורת זה דבר, תקשורת ומין זה כבר אותו דבר, זה שפה, כי זה שפה, גם מין זה שפה מבחינתי, כי אני בן אדם מאוד מיני, כולם צריכים לשלב מיניות בזוגיות. נכון, אבל יש גם מדד, אם הבחורה תהיה הרבה יותר מינית מהגבר, זאת בעיה, אם הגבר יהיה הרבה יותר מיני מהבחורה, זה בעיה, כי מה קורה? אם הגבר רוצה לשכב עם הבחורה, 3 פעמים בשבוע, לא ירשום ביומן, והיא לא רוצה, לא בא לה, והוא מרגיש חוסר, אז ברור, סליחה, שהוא יחפש בחוץ, לא בגלל, כי הוא יהיה מתוסכל, אני לא אומר שזה בסדר, גם הפוך, האישה תרגישי לא מסופקת, גם גבר שלא מחמיא לאישה שלו בבוקר, או היא רוצה שלא מחזר אחריה, היא תרצה... הרי מה זה חיזור? זה גם חלק ממיניות, לחזר, נכון. זה גם חלק מתקשורת, זוגות לא מתקשרים, זאת אומרת, הם כבר לוקחים מובן מאליו, בסדר, אז אנחנו כבר בזוגיות, אז אני לא צריך לחזר אחריה כמו בהתחלה, אני לא צריך להחמיא לה כמו בהתחלה, אבל זה הדברים שאגב בחורה, מה זה מין אצל בחורה? בחורה נהיית מינית הרבה יותר ממקום רגשי, נכון. בסדר, גבר זה יותר ממקום פיזי, אז אותו דבר גם לבחורה, את היית משהו בתחילת הקשר, אל תזניחי את עצמך אחרי זה,
נכון. אתה תשמרי על עצמך, כי זה גם מה שמניע את הגבר שלך, זה מה שמושך אותו אלייך. בסדר? כמובן שגם לאופי יש המון חשיבות, אבל בסוף, אם הכרתם בצורה מסוימת, אין צורך להידרדר. אז זה הבעיה שזוגות, אתה יודע מה מצחיק אותי? לפעמים זוגות יוצאים נגיד, לא זוגות, נגיד יוצאים לדייט ראשון, ואז אני תמיד אומר לגבר, שים לב איך היא מתנהגת בדייט ראשון, כי איך שזה ילך, זה ילך ויחמיר. זאת אומרת, אם היא מתייחס אליך בצורה לא יפה בדייט הראשון, איך היא תתייחס אליך בזוגיות? אם מתייחס לך בזוגיות בקטע לא יפה, לא רגע משחק, סבבה, אבל מתייחס לך בצורה לא יפה, ואתה רואה איך מתייחסת לאנשים מסביב, זאת אומרת שככה זה ההתנהגות שלה, ככה היא תתייחס אליך גם בזוגיות. אם אתה רואה מישהי שהיא מטופחת והכל, קרה לי הרבה לקוחות שלי שהם אומרים לי, תקשיב, בתחילת הזוגיות אתה סקסית, לובשת דברים הזה, פתאום אחרי חצי שנה, הבחורה עלתה במשקל, עלתה זה עכשיו, ואז יגידו, הבנות יבואו ויגידו, כן, אבל מה אתה רוצה? לא, זה אזור נוחות, זה אומר שאת לוקחת את הבן אדם כמובן מאליו. אין דבר כזה, אם אני, עדן, בן 34 עוד שנייה, הולך להתאמן, משקיע בעצמי, גדל, עושה, מתפתח ווואלה, מתלבש יפה, בשבילך גם, בשבילי, קודם כל בשביל עצמכם. קודם כל, אל תעשו את זה תמיד בשביל בני הזוג, כי בסוף זה יישבר לכם, יתפוצץ נכון. לכם. בשביל עצמכם, קודם כל, דבר ראשון, ואז גם בשביל בני הזוג. כשבן אדם מפתח את עצמו, אני חוזר רגע אחורה, זה הדבר הכי סקסי שיש. נכון. בחורה שמפתחת את עצמה, ועושה דברים, אתמול לתרצת, אני נכנסתי ואמרתי, לא וואו איך אני גאה, אמרתי וואו איזה סקסי זה, הבת זוג שלי פאקינג, מתפתחת מרצה, אני מסתכל מהצד ואומר לעצמי כאילו איזה כיף, תראה איפה אתה נמצא, באיזה סביבה אתה נמצא, שוב כל אחד למה שהוא רוצה, יכול להיות שמישהו שיכנס יראה את הבת זוג שלו עושה אוכל ויגיד וואו איזה כיף לי, כל אחד מה שהוא אוהב, העניין פה שאנשים לא יודעים לתקשר, הם לא יודעים לדבר, אני גם אגיד יותר מזה, הרבה פעמים זוגות, נתקעים שנה, שנתיים, 3 ביחד, ונמאס להם. נכון. הוא רוצה להיות עם בנות אחרות, היא רוצה להיות עם בנים אחרים. תבואו ותדברו, תגידו, תקשיב, אני לא רוצה את הזוגיות הזאת, אני רוצה להיות עם בנות אחרות. בוא נעשה קאט, אני לא רוצה לפגוע בך, ביי, אבל לא נעים להם. למה? כי הם אומרים, אולי נפגע בה. אבל בעצם מה קורה? אנחנו בעצם פה מדברים על איך לשמר זוגיות. כן, אני מדבר איך לשמר. רגע, אז אפשר לשבת עם האישה, אפשר לשבת עם הבחורה ולהגיד לה, תקשיבי, אני בן אדם מאוד מיני. את שמת לב, את נתת את זה בתחילת הזוגיות, אפשר להגיד לה. וגם הפוך יכולה להגיד לו, וזה לא מספק. מה אתה מסוגל לעשות, או מה את מסוגלת לעשות כדי זה? את מסוגלת, אתה מסוגל לעשות להעמיד ציפיות. גם אנחנו בתחילת, אני זוכר, את אמרתי שאת בחורה מאוד מינית. את סיפרת לי את זה, הייתי בהלם, אמרתי ילדה בת 19, מדברת איתי ככה, אני מאוד אהבתי את זה. גבר אחר לדעתי הנבהל. ובאיזה צורה הנגשתי לו את זה? כן, לא הנגשתי את זה. אני צריכה שתחזר אחריי. אני צריכה שיתייחסו אליי. אני אוהבת שמפנקים אותי. אני אוהבת שעושים בשבילי. תיימת ציפיות. נכון, ואם היה מסוגל. כי אם הוא לא היה רוצה, זה זכותו. תראי, הבעיה אצל רוב הבנות, זה שהן חושבות שהגבר חייב להם משהו. הגבר שלך, בעלך, חבר שלך, לא חייב לך כלום. הוא לא חייב לך כלום. שום דבר. אבל, בסדר? אם את רוצה שהוא יעשה דברים בשבילך, הוא אמור לרצות לעשות את זה בחזרה, הוא לא חייב לעשות את הדברים האלה. אז אם את באה ואת אומרת אני אוהבת שמפנקים אותי ומחזרים אחריי והוא עושה את זה, קודם כל תזכרי להעריך, בסדר? אין שום דבר שמובן מאליו. ודבר שני, אם הוא לא רוצה, זה זכותו, יכול להיות שאתם לא מתאימים, וזה בדיוק הנקודה. אז באמת אנחנו חוזרים לתקשורת, אז סביב גם המיניות, לתקשר את זה, אם פתאום ירד החשק המיני, להבין למה, נכון. גם את מהצד שלך וגם הוא מהצד שלו, להבין למה, וגם לגבי המראה שדיברנו, מאוד חשוב לחדד רגע, בסוף כשהרבה פעמים נכנסים לקשר, אז קצת נכנסים לאיזשהו אזור של הזנחה, נכון. אז גם אם זה מפריע לבן זוג, יכול להיות שלבן זוג זה לא מפריע, אבל אם זה מפריע, לבן זוג אפשר לתקשר את זה בצורה יפה, וגם להבין ממה זה נובע. אם בחורה מזניחה את עצמה פתאום, או פחות משקיעה בעצמה, יכול להיות שהיא פתאום פחות מחוזרת, יכול להיות שפתאום מרגישה פחות סקסית מהבן זוג, ואנחנו כמובן לא מדברים על עניין של פתאום מחלה חס וחלילה, או איזשהו משהו שלא בשליטה. קודם כל הריון, בחורות יכולות להיות מאוד מטופחות. לא, אני אסביר לך משהו. אבל כן, אבל אני לא מדברת על דברים שהם תוך כדי החיים. אני מדברת על הזנחה טוטלית, פתאום מתאמנת 5 פעמים בשבוע, ועכשיו לא מתאמנת בכלל ושום דבר, וכל היום אוכלת צ'יפסים מול הטלוויזיה. נגיד עכשיו הבחורה או הגבר נמצאים בתקופה לחוצה, נגיד עסק או זה, אז אפשר להבין איזה תקופה מסוימת, אפשר לעזור. עכשיו אני אגיד לך מה הקטע, שבאמת תקשורת פה, לפני שאנחנו עוברים לדבר הבא שאני לדבר שזה פיננסים, שזה כסף, אני רוצה לדבר על זה שתקשורת זה א' ב', למה, מה הבחורה אומרת? הוא צריך להבין אותי, הוא צריך להכיר אותי. לא נשמה, גבר בדיפולט שלו, צריך שיגידו לו, צריך שידברו איתו, את רוצה משהו? תדברי, תגידי, אני רוצה א' ב' ג', זה בסדר לבוא ולדרוש, גם אני כשאני רוצה משהו ממריה, כן, גם אם זה משהו שלא יודע מה עכשיו, אני אבוא ואגיד לה, מה משלי, אני רוצה א' ב' ג', זה בסדר לתקשר, הבן אדם ממול,
מבחינתכם, לא יודע מה אתם רוצים, אני חושבת שהיופי דווקא... זה כל האגו הזה, הוא יודע מה אני צריכה לדעת מה אני רוצה. לא, היא לא צריכה לדעת מה אתה רוצה. אני חושבת שהיופי דווקא ספציפית בסרטון הזה, בכללי בקשר שלי ושל עדן, זה שאפשר לראות שאנחנו גם עכשיו בסרטון, תוך כדי, שאנחנו לא בהכרח מסכימים על כל דבר. אנחנו לא תמיד באותה דעה, ושתינו גם מאוד מאוד עם נוכחות, זאת אומרת, שתינו, אין מה לעשות, אנשים מאוד חזקים, אפשר לקרוא לזה אלפא, בסדר, בשפה שלך, אבל אנחנו מאוד מתקשרים, ואנחנו מאוד מקבלים, ואנחנו מאוד נדבר על דברים, ולא לפעול מתוך אגו, ומתוך לוחמנות. אנחנו גם לא כל היום עושים שיחות, אתם צריכים להבין, ברור שלא, כי אז זה גם משגע. די, אי אפשר, אבל אנחנו מאוד מאוד מאוד, כאילו... נדבר על משהו, ונוציא את זה לפרקטיקה, מעשים. זה גם מדברים, זאת אומרת, יומיומית של... אני מבקש א' ב' ג', עדן, היא אומרת לפעמים, עדן, אני גבר, אין מה לעשות, בואו, אני לפעמים משאיר את השירותים, חרבו דרבו, בקטע טוב, לא, זה, אין מה לעשות, לפעמים עושה בלגן בשירותים, שאני מתקלח, ומשאיר את זה, אז מריה באה ויכולה להגיד, תשמע, עדן, אני מבקש ממך, פעם הבאה, ככה וככה, בצורה מאוד יפה, ואני קולט את זה, ואני מבין את זה, וואלה, אם זה מפריע לה, אוקיי. בדיוק, גם יש דרך להציב גבולות, בנות בדרך כלל נכנסות להיסטריה. נכון. מה אתה עושה? ולמה? קודם כל, יפה שלי, למי יש כוח לשמוע אותך? אם לדוגמה, את רואה שהוא עכשיו מלכלך משהו בבית, או פתאום מלכלך את השירותים, או משאיר את הבוקסר, אל תיכנסי להיסטריה, אל תיכנסי לאטרף של כאילו מה אתה עושה ולמה, ולצעוק עליו. אפשר גם לדבר ולתקשר, וגם יש דרך להציב גבול. גם כשאת מבקשת משהו מבין הזוג שלך, צריך לעשות את זה בצורה נכונה. ברגע שאת עושה את זה בצורה מאשימה, בצורה כועסת, זה יוצר אנטי אצל בן אדם, זה לא משנה אם זה גבר או אישה. אז להציב גבול בצורה ברורה, ואפילו בהצעה, או להגיד לו, תראה, לי לא נעים. אני לא יכולה להמשיך ככה, לשקף לו את הרגש שלך, אני עובדת מאוד קשה, ואני מרגישה שאני כל הזמן מנקה אחריך. אתה רוצה שנביא מנקה, ונפתור את זה? זה לדוגמה. גבול מאוד יפה. עכשיו מה הגבר יעשה? אם הוא לא יכול להביא מנקה, הוא יבין כמה זה מכביד עלייך. אם הוא יכול, זה גם יכול להיות אחלה של פתרון שפשוט מביאים מנקה. אז בסוף לתקשר את זה ולדבר את זה בצורה נכונה ולהראות את הרגש שלך בצורה נכונה, זה מה שיכול הרבה פעמים גם לשפר את הזוגיות פלאים. כשצועקים אחד על השני ורק זורקים האשמות, שם זוגות גם הורסים לעצמם הרבה פעמים. למה להאשים את הבן אדם? הרי בתחילת הקשר לא האשמתם, תקשרתם מאוד יפה. אז מה קרה? כי בהתחלה לא היה נעים, פתאום זה מובן מאליו. זה עוד עניין פה, לפני שאנחנו ממשיכים לדבר האחרון שזה פיננסים, שהרבה לוקחים מובן מאליו אחרי זה. תקשיבו, בסוף אתם שני בני אדם, גם אם אתם מתחתנים ויש לכם ילדים, אני תמיד אומר לחבר'ה שההורים שלהם גרושים, שלקחו את זה קשה, אין מה לעשות, יש כאלה שנדפקו מזה, תקשיב, יש לך אבא ויש לך אמא, שהם גם בני אדם, הם זוגיות, אם לא טוב להם בזוגיות, הם יכולים להיפרד, זה בסדר, להפך, זה חיים שלהם, בסוף אתם שני בני אדם, אתם בישות נפרדת, אם למישהו אחד מכם לא רוצה להיות אחד עם השנייה, או לא בסדר, יכול ללכת, גם אם אתם נוסעים, גם אם לא יודע מה קורה, זה שאתם נשואים, זה שאתם זה לא אומר שום דבר. לא לקחת מובן מאליו, בדיוק. ומה קורה בזוגות? כי זה משאיר גם את הזוגיות חזקה. נכון. כי אנחנו מבחינתנו כל יום צריך, רגע, אתה להגיד משהו? לא, אני מבין מה את באה להגיד. כי אנחנו כאילו מבחינתנו כל יום, צריכים להוכיח צריכים להוכיח אחד לשנייה, למה להישאר פה? אז עכשיו מה אנשים יגידו, כן, אבל זו עבודה מאוד קשה, זה לא עבודה קשה, להפך, כשאתם מפתחים, העניין פה שאתם לא צריכים להתעסק, אני לא צריך להתעסק במריה כל יום, אני צריך להתעסק בעצמי, איך אני מתפתח כל יום, ואיך אני בסביבת החלל שלי, גם עם עובדים שלי, יש לי מערכת יחסים מסוימת, אם אני רוצה שעובד יישאר ויעבוד בצורה מסוימת, אני לא יכול לצעוק עליו כל היום ולהגיד לו כמה הוא לא טוב, כי אז הוא ילך, אני צריך שיהיה לי מערכת יחסים מסוימת, אז אותו דבר עם כל אחד, גם יש לכם שותפים לבית, בסופו של דבר אני ומריה, עם כל זה שאנחנו זוג, אנחנו שותפים לדירה. נכון. אנחנו שותפים לבית, אנחנו גם חברים מאותו יום, לכל אחד יש את העניינים שלו, וזה בסדר לבוא ולתקשר, כי אנשים לא מבינים שזוגיות וחברות זה דבר שונה. יש חברות, יש זוגיות, יש שותפות. ואם אתם שותפים לדירה, ואתם שותפים לדירה לכל דבר, אתם גרים ביחד, לכל אחד יש את העניינים שלו, תכבדו אחד את השנייה. אין מה לעשות, זה בסדר גמור. אז לדעת לתקשר. עכשיו, הדבר האחרון שאנחנו רוצים לדבר עליו זה פיננסים, שזה דבר שרוב הזוגות נפרדים בגללו, גם בהבנה שצריך לדעת לנהל את הבית, משק בית כמו עסק, במיוחד שאתם גרים ביחד, אולי יש פה אנשים חבר'ה שלא גרים ביחד עדיין, אבל בסוף אתם תרצו לגור ביחד, ובסוף זה בדיקה הכי טובה, לא כדי לדעת אתכם אתם מסתדרים, לדעת איך אתם מסתדרים כלכלית, כי כשעוברים לגור ביחד, מבינים איך אתם גם מסתדרים כלכלית. הטיפ הראשון שלי,
זה לדעת מה היכולות של כל אחד קודם כל. לך יש עבודה, לך יש עבודה, אתם צריכים לראות כמה כל אחד מרוויח. וגם מה הגדרת תפקיד של כל אחד. נכון. זאת אומרת, יכול להיות שיש זוגות שיוצאים והם אומרים, אוקיי, הגדרת תפקיד של הגבר זה לפרנס והאישה נכון. תחזיק את הבית, או שאנחנו רוצים לעשות 50-50. עכשיו, אגב, גם אם אנחנו עושים 50-50, זאת אומרת, שתינו מפתחים קריירה, אז גם שתינו בבית. זאת אומרת, תמיד צריך לעשות רגע תיאום ציפיות של איך אנחנו רואים את החיים המשותפים שלנו ביחד. בסדר? ואגב, אני טוענת, רגע משהו שהוא מאוד חשוב, אם אתם בזוגיות שלכם החלטתם שהאישה נשארת בבית, לדאוג לילדים ולדאוג לבית ולפתח, זה עבודה לא פחות מהגבר, והגבר אמור לשלם. בסדר? אמור לשלם לדעתי, כי מה קורה? מה קורה בשלב מסוים? אם נפרדים, קיבלתם החלטה משותפת, רק אם זה החלטה משותפת, כן? קיבלתם החלטה משותפת, נפרדים והכל של הגבר, בחיים לא. אם החלטתם ביחד שנשארת בבית, הכל 50-50, פשוט מהמשכורת של הגבר. או ששתיכם מפתחים קריירה, והכל 50-50, וגם בבית 50-50. או הפוך, אם האישה עובדת והגבר נשאר, זה גם אופציה. רגע, יש גם מה שמתאים לאנשים. אני טוען שדבר כזה גבר מבחינתי, אני גם מדבר על חבר'ה, שנייה, אנחנו צריכים פה לעשות להם סדר, כי יש פה כנראה שגם אנשים שלא גרים ביחד, אוקיי? אז קודם כל אם אתם לא גרים ביחד, אני טוען שכן הגבר צריך לשלם, גם הבחורה כן לקנות מתנות ביום הולדת, דברים כאלה, אבל רגע. אגב, כאילו, לא, אני ממש חייבת לציין, באמת ממש חשוב, בגלל שאני מדברת המון פעמים על זה שאני אוהבת שאתה קונה לי ועושה בשבילי ומשלם, אז זהו, זה לא ממקום של אני לא עושה בשבילו כלום, אני לא עושה בשביל הגבר שלי, אני מפנקת כפול 20 גם לפעמים, ואני יודעת גם לבוא ולעשות ולקנות, זה שאני רוצה שהוא ישלם עליי, וזה שאני רוצה שהוא יפנק אותי, זה לא אומר שאני לא מחזירה, זה לא אומר שאני בוחרת גבר לפי הכסף שלו, זה אומר שאני רוצה שיהיה לי גבר שמתייחס אליי כמו שאני מתייחסת לגבר שלי, אין דבר כזה שאני אפנק, אני אעשה ואני לא אקבל את זה גם, ולכן מה שאני דורשת אני גם מקיימת. נכון, זה דבר ראשון. עכשיו, שוב, אני חושב שאתם רוצים לעבור לגור ביחד, אז אוקיי, אם הגבר לוקח על עצמו את הסחירות, והוא מרוויח סכום מסוים, אני חושב שהוא צריך לדעת כמה הוא יכול לשלם, ולפי זה לקחת שכר דירה. לא לקפוץ, לא לבוא ולהגיד, אוקיי, אני יכול לשלם X, אבל בגלל שהבחורה רוצה, אני אשלם Y. לפי היכולת שלך, הגבר, זה לפי היכולת של הגבר. עכשיו, נכון שהגבר תמיד צריך לבוא ולהיות ראייה מקדימה, איך אני הולך להרוויח יותר, איך אני הולך לעשות יותר. ואני גם אגיד דבר כזה, אני בעד, תמיד, גם אומרים שאני גבר משלם בדייט ראשון וגבר זה, אני אישית חושב שגם אישה צריכה לפתח את עצמה, ואני אגיד למה, וזה גם בפן הפיננסי, כי ברגע שהאישה תלויה בגבר, לא משנה באיזה צורה, ברגע שאם יהיה להם קצת קושי בזוגיות, היא תגיד, רגע, אבל הוא מפרנס אותי, והוא עושה לי, ואז מה יקרה? תהיה תלויה. ואז מה יהיה? הם לא ייפרדו, יהיה להם מאוד קשה לפרד, הוא יגיד לא נעים לי, תלויה בי, והיא תגיד אני תלויה בו, והם תמיד ימצאו איזושהי דרך להישאר ביחד, ואז מתחילות שיחה בגידות ובלגנים ועל ההיסטור, וכל אחד הולך לפינה שלו, כי זה תלות. בדיוק, לא להיות בתלות בכסף, אין מה לעשות היום זה תלות הרבה פעמים אחד בשנייה, גם הפוך, אם הגבר נמצא עם מישהי שהיא, אני לא רוצה להגיד מרוויחה יותר, זה אותו דבר, זה שני הצדדים. מה העניין כאן, שבסוף תמיד אנחנו נתקעים איפשהו בפיננסים עם בזוגיות, כי אתם היום זוג צעיר לצורך העניין, אתם תרצו לעבור לגור ביחד בסוף, אתם תרצו להקים משפחה וילדים. אני אגיד לך למה נתקעים לרוב בפיננסים, כי פשוט לרוב זו האמת, הנשים פחות מרוויחות. נכון. אז ברור, אני אמרתי את זה כדיפולט, זאת אומרת, אם את החלטת כבר שאת מתכוונת להישאר בבית, אבל האם זה משהו שאני ממליצה עליו? להפך, אני ממש נגד זה, כי אישה חייבת להיות עצמאית, אישה חייבת לדאוג לעצמאות שלה, את לא יודעת מה יהיה מחר, ובלי קשר למחר, למה שתצאי עם מישהו ותהי תלויה בו? כשיש לך את הכסף של עצמך, את בוחרת את הבן אדם לפי הבן אדם, לפי איך שאת מרגישה ליד הבן אדם, ולא לפי תלות מסוימת בסביב הילדים או סביב עצמך. אז אישה צריכה להיות עצמאית, גבר צריך להיות עצמאי היום. אגב, אתם יכולים גם לפתח משהו ביחד, כן? אבל המטרה היא בסוף שכל אחד יהיה אחראי לפיננסים שלו. כל אחד יבין כסף, ידע כסף. אנחנו חיים בעולם אבל מתביישים לדבר. יש משמעות מאוד גדולה לכסף היום. יש גם נרמול, אנחנו שמענו, ראיתי סרטון לפני יומיים של מישהי שאומרת שזה סבבה להיות נגיד במינוס, ואני פשוט הסתכלתי על הסרטון. כן, היא צורחת, כולם במינוס היום. תגידי מה, את רצינית? אני לא האמנתי שראיתי דבר כזה, זה נרמול מטורף של המטריקס, שזה בסדר להיות במצב כזה. אתם מבינים שבן אדם שהוא במינוס נמצא בהלוואות כל החיים שלו, כי אתם פשוט מבינים כסף שהוא לא שלכם. ולמה הם במינוס? לא בגלל שהם פתחו עסק, בגלל שהם רוצים לנסוע לחול, כי הם רוצים לקנות זרה. בגלל זה הם במינוס עכשיו. זה התנהלות לא נכונה. יופי, עכשיו אני אגיד לכם משהו. גם הרבה גברים היום נמצאים במינוס. אני רואה, אני יודע, יש לי ראשון של סוכן פנסיוני, ומגיעים אלינו הרבה אנשים נמצאים במינוס, לא רק בנות. נכון שזה יותר נשים, כי נשים פחות יותר להתנהל פיננסית, והיום טיפה יותר, כי יש יותר מודעות, אבל מזעזע, זה פשוט מזעזע מבחינתי,
שבן אדם מגיע למצב כזה, תהיו בקונטרול, תדעו מה אתם עושים עם הכסף שלכם, איפה אתם יודעים מה יקרה מחר. שאני לא אומר שאתם צריכים עכשיו שיהיה לכם מיליונים בבנק, נכון, אבל תדעו להתנהל נכון פיננסית, זה לא משנה אם אתם מרוויחים 40, 50 אלף, 15 אלף, אם אתם לא יודעים להתנהל פיננסית, אתם תקרסו, וזה לא משנה כמה אתם מרוויחים. אני מכיר אנשים שמרוויחים 10, 15 וכבר קנו בתים ומתנהלים מאוד נכון פיננסית, כי הם יודעים מה הם יכולים להוציא, והם יודעים מה הם יכולים להרשות לעצמכם, וחיים טיל בליסטי. ואני מכיר אנשים שמרוויחים 40, 50 וגם 100 אלף שקל, והם מוציאים יותר, אבל על מה? גם לא משקיעים את הכסף שלהם, וחיים מהיד לפה. וזה מה שהורס זוגיות. כולם במינוס היום, וואו, זה לא וואו, נכון, מה היא עשתה? לא לנרמל את זה, לא לנרמל מינוס, יש אנשים שיש להם בניינים, אל תנרמני לי מינוסים, אני לא במינוס, אני הייתי במינוס כשהייתי בת 19, בסדר? והגעתי והאשראי לא עבר לי כשרציתי לקנות בסופר, לא לנרמל מינוסים לדור הצעיר, יש אנשים בגיל 20 שעושים מאות אלפים בחודש, יש אנשים בגיל צעיר שעובדים מהבית דרך הדיגיטל, יש אנשים בגיל צעיר שיש להם דירות, בואו נדבר על זה, בואו ננרמל את זה. אם אתם במינוס תנסו ללמוד כמה שיותר עוד מקצוע, עוד כישורים שיוציאו אתכם מהמינוס הזה, תתחילו ללמוד התנהלות כלכלית, אל תנרמלו, זה סבבה להיות במינוס, יאללה אני אטוס לחול, יאללה אני אקנה עוד חולצה בזרה, מה עובר עלייך? איך אפשר לנרמל בכלל דבר כזה? אני ראיתי את הסרטון הזה, בסדר, והיא חמודה, היא לא התכוונה למשהו רע, אבל אני ראיתי את הסרטון הזה ואמרתי לעצמי, what the fuck? אני לא האמנתי. למה בחורה בת 20 צריכה לראות את זה שעכשיו השתחררה, בחורה שעכשיו השתחררה צריכה לראות את הסרטון הזה ולהגיד, יאללה סבבה, כולם במינוס. לא. אתם לא רוצים להיות כמו כולם, אתם חיים היום, הרבה אנשים חיים כמו כבשים, חיים כמו כולם, זה כמו שמנרמלים השמנה. זה בסדר לאהוב את עצמך כמו שאת, זה בסדר, סליחה, או כמו שאתה, זה בסדר, לא, זה לא בסדר. אני רוצה לשאול אתכם עכשיו שאלה. אם אני עכשיו מעביר לחשבון שלכם 1,000,000 שקלים, אתם לא תרצו? לא, אני רוצה להיות, אני מעדיף להישאר בקטן, במינוס, זה כולם נשארים ככה, לא, אתם תגידו, תביא לי עכשיו את הכסף. עכשיו, מה העניין פה? שזה לא העניין של הכסף והמינוס, העניין זה מה אתם אומרים לעצמכם פה, כי אם אתם רגילים לחיות ממינוס למינוס, אתם גם בתודעת חוסר מאוד מאוד גבוהה, ודבר שני, האנשים שנמצאים במינוס, בדרך כלל שיכנס להם סכום גדול של כסף, מה יקרה? הם בזזו הכל ויחזרו למינוס, כי זה איך שמרגילים לחיות. זה התנהלות כלכלית, זה בכלל לא קשור לכסף. אני שאלה לך שאלה, לפני 3 שנים, 4 שנים, שעברנו לגור בדירה ההיא, אני הרווחתי אז כמו שאני מרוויח היום? לא, אבל עדיין לא נכנסת למינוסים. כמה אני מרוויח היום יותר? כפול, פי כמה וכמה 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 וכמה, ועדיין, עם כל הפחדים ועם כל הזה, התנהלתי מעולה, וגם לא הורדתי מאיכות חיים שלי, אבל ידעתי מה אני יכול להרשות לעצמי. מסכימה איתי, ידעתי מה אני יכול להרשות לעצמי, כי זה התנהלות פיננסית, זה לא קשור לכמה אתם מרוויחים, התנהלות פיננסית זה א' ב', ואנחנו לא יודעים חוזרים לזוגיות, זה לא משנה, כי תצבנו. בזוגיות, כי תצבנו, כן, בזוגיות, תדברו על הפיננסים שלכם, תדברו על כסף, גם בסוף מה השאיפות של כל אחד. אתה יודע מה מצחיק אותי שיושבים בדייט ראשון, וכל אחד כזה, מה אתה עושה ומה פה ומה שם, ואז כזה כל אחד מרים מעצמו, ואז שהם נהיים ביחד ומפסיקים לדבר על כסף, אבל למה דיברתם על זה בהתחלה? תדברו על זה, אני יכול להגיד לך כן, לשאול, כמה הוצאת השבוע, כמה אתה הוצאת? יש לי חבר. מה קנית? איך מתקדמים מפה? מה השאיפות הפיננסיות שלך? מה זאת אומרת? וזה לא אומר שצריך להודיע על כל דבר, תשמעו, אני אספר לכם סיפור, יש לי חבר שזה זריז, עבר לגור עם הבדוק שלו, הם היו 2 ביחד ונפרדו בגלל מצב פיננסי, אסביר לכם למה. הוא מרוויח סבבה, היא לא יודעת להתנהל נכון, היא עובדת באיזה עבודה, הוא עצמאי, והוא גר בדירה שהוא יכול להרשות לעצמו. ואז הם עברו לגור ביחד, והוא שאל אותה, הוא אמר לה, אנחנו הולכים לקחת דירה שהיא יותר, אני אשלם יותר, אבל את צריכה לשלם X, נגיד 30%. אני משלם 70% עד 30%, אבל אני צריך לדעת, והיא לא אמרה לו שהיא במצב כלכלי לא טוב, והם עברו לגור ביחד, והוא הבין שהיא במצב כלכלי לא טוב, כי היא התביישה לדבר איתו על זה, כי היא לא התנהלה נכון. גם אין בושה, אין בזה בושה, אפשר לשנות, מה זאת אומרת, את לא מבינה בפיננסים, הכל טוב, את יכולה ללמוד פיננסים, ממה שתתבייש. כנראה לא רצה בסיפור. אבל אם לא תדברי על זה, איך תשני את הסיטואציה? בן אדם שלא רוצה לעזור לעצמו, אף אחד לא לעזור לו. עכשיו, מפה לשם, מה שקרה, שזה ממש, זה היה משך שהם עברו, אבל 2 הם הרזיקו, כי הם ניסו לשפר את זה, והיא לא עשתה משהו בכיוון של זה. הוא גם אמר לי, אחי, אני מבחינתי שתי בבית, אבל לא יודעת להתנהל, למה היא אמרה לי את זה? זה מבחינתי פגיעה באמון שלי, והכניסה אותי ליותר בלגן, ליותר לחץ, כי אני פתאום מוותר על עצמי, פתאום אני לא חי כמו שאני רוצה, הרמת חיים שלי ירדה, וזה פוגע, אני פוגע בזוגיות, אתם צריכים שלכם, זה גם תקשורת. חוסר תקשורת בפיננסים וברמה הכלכלית פוגעת בזוגיות על כלום ושום דבר. משהו שאפשר בסך הכל לדבר עליו, לפתור ולראות איך מתקדמים. נכון. זה הכל. אז בואי כל אחד ייתן להם כזה טיפ סופי לפני שאנחנו מסיימים.
אני חושבת ש... אתה רצית לדבר? אז דבר. לא, כשבי שאת חושבת כי אני כבר לא רוצה להגיד. אני רוצה רק לציין, בגלל שדיברנו פה באמת על הכל, דיברנו על תקשורת, על פיננסים, זאת אומרת, ברגע שמכניסים את זה גם מגיל צעיר, ומדברים על זה מגיל צעיר, מאוד קל לפתח מערכת יחסים שהיא באמת מקדמת, חברית, זוגית, טובה, להיות כמו בזוגיות של פעם, אומרים תמיד על הזוגיות של פעם, של... לא שהזוגיות של פעם הייתה טובה, אני חושב שצריך שילוב של שניים. למה? פעם אנשים היו הרבה יותר ביחד. אני אגיד לך למה. אבל יכול שזה לא היה מהסיבות הנכונות, נכון? אני אגיד לך למה, אני אגיד לך קודם כל, כמו שאת תגידי שפעם אנשים... לא, זה כמו שאת תגידי שפעם האנשים היו הולכים, עובדים שכירים, כמו דודה שלי, 30 שנה במקום, זה אומר שזה טוב? לא, זה לא אומר שזה טוב, אני חושב שכל אחד צריך לחיות את החיים שהוא רוצה, וגם אם אתם נמצאים בזוגיות ושתיכם לא רוצים להתחתן, אל תתחתנו, תחיו בזוגיות טובה, זה לא קשור להתחתן, זה לא קשור לנרמול, תעשו מה שטוב לכם. אתם רוצים לחיות בזוגיות פתוחה, תהיו בזוגיות פתוחה, אתם רוצים להיות בזוגיות סגורה, תהיו בזוגיות סגורה, אתם רוצים ילדים, תביאו ילדים, אתם רוצים כלב, תביאו כלב. מה שאתם רוצים, אל תבואו ותעשו מה שנראה לכם שאחרים עושים, לא, תעשו מה שטוב לכם, וזהו, גם מבחינה כלכלית, אתם רוצים להתנהל בצורה מסוימת, תהיה לכם תקשורת שיהיה לכם טוב, כי בן אדם שטוב לו, מה אתם יכולים לקחת? אני מכיר אנשים שרוצים לגור במגדלים כמוני, ויש אנשים שרוצים לגור בקרוון. נכון. ואם טוב לבן אדם, תעשו מה שטוב לכם. תעשו מה שטוב לכם. זה מה שלא מבינים, אין נכון ולא נכון. בדיוק. יש, אוקיי, גם לא להקשיב לכל אחד, להקשיב לאנשים שחיים את החיים שאתם הייתם רוצים נכון. לחיות. בסדר? כי מה שנכון לי לא בהכרח נכון לכל אחד, אבל כן, מי שרוצה לחיות את החיים שלי, ומה שנכון לי, כן יהיה נכון גם לו. באמת לגמרי. אז זהו, אז הטיפ שלי מבחינת זוגיות טובה, אני חושבת שכל אחד צריך מקום בזוגיות, לתת לשני את המקום, וגם להתחבר לאנרגיה האמיתית שלו, זאת אומרת אנרגיה זכרית ואנרגיה נקבית. כי ברגע שגבר מקבל את המקום הזכרי של לחזר, ולקבל את ההחלטות, ולהרגיש גבר בזוגיות, וגם האישה מקבלת יותר את המקום הספונטני והרגיש וההכלה, ולהרגיש סקסית, אז בעצם גם מטבע הדברים, הזוגיות נהיית יותר חזקה, יותר טובה, כי כל אחד מרגיש שהוא מקבל את המקום הטבעי שלו. כי ברגע שגבר נמצא באנרגיה זכרית שלו, ואישה נמצאת באנרגיה הנקבית שלה, אז גם הזיווג יותר מתאים. מה שאני רוצה להגיד, זה מאוד, כאילו, מה שאני הולך להגיד זה מאוד לא זוגי, אבל זה מאוד משפיע על זוגיות, התפתחות אישית. נכון. ברגע שאתם לא נמצאים בהתפתחות אישית כל אחד מכם, אתם לא תצליחו לייצר זוגיות, כי זוגיות זה בסופו של דבר לא רק זוגיות. זוגיות אני תמיד אומר זה נחמד, אבל זה לא זוגיות, זה הרבה יותר חברות, זה הרבה יותר אנושיות, זה הרבה יותר להבין אחד את השנייה, זה הרבה יותר תקשורת. וברגע שאתם לא מפותחים אישית, אתם תישארו קטן מלמטה, ואתם לא תצליחו גם להבין את הצד השני, כי אתם תהיו בבלבלות עם עצמכם. אז התפתחות אישית חובה לכל אחד, גם לנשים וגם לגברים, התפתחות אישית משהו שהולך איתכם לכל החיים. אל תחשבו שאתם עושים משהו, הגעתם אליו ואתם מפסיקים. וכמו שאני הולך לחדר כושר ואני אפסיק להתאמן, הכל ילך. אותו דבר בהתפתחות אישית. ברגע שאתם לא תפתחו את עצמכם, אתם לא תצליחו לייצר כסף, אתם לא תצליחו לייצר את גוף החלומות שלכם, ואתם לא תצליחו לייצר זוגיות טובה. התפתחות אישית זה א' ב', זה הבסיס של כל דבר. בוא נסביר רגע מה זה התפתחות אישית, כי התפתחות אישית זה דבר כללי. נכון, התפתחות אישית מבחינתי זה לבוא ולהיות כל יום לעבר הבן אדם שאתם רוצים להיות, אם זה מבחינה פיננסית, מבחינה גופנית ובחינה אישית. זאת אומרת שאם אתם לא תלמדו להכיר את עצמכם, ללמוד את עצמכם, לשפר את עצמכם בכל תחום בחיים, מאוד, מאוד קשה לבוא ולייצר לך משהו, ואני אגיד, להיות יותר תקשורתי, להיות יותר מפותח, ללמוד את העולם, ללמוד דברים חדשים. אז אני אגיד, התפתחות אישית. לאתגר את עצמכם. בדיוק, בנוסף למה שעדן אומר, התפתחות אישית זה קודם כל להעלות לעצמי את ההשקפה שלי כלפי עצמי, זאת אומרת איך אני רואה את עצמי, שכל פעם אני אראה את עצמי ברמה יותר ויותר גבוהה, ויאהב את עצמי יותר ויותר. נכון. להיות בטוח בהחלטות שלי, ולהרגיש שאני מתקדם כל יום עוד צעד קדימה. זאת אומרת עוד צעד קדימה זה יכול להיות בכל תחום, זה יכול להיות באישי. וגם להיות בטוח לגבי ההחלטות שלי. לחזק כל הזמן את הדבר הזה. אנשים שהם מבולבלים והם לא בטוחים בעצמם, והערך העצמי שלהם נמוך, הם לא יצליחו בשום דבר, לא רק בזוגיות. ולצערי הדור של היום, הרוב מאוד מבולבל, הרוב מאוד לא יודע מה הוא רוצה. גם כשהוא משיג הוא לא יודע מה הוא רוצה. בדיוק, עכשיו אף אחד לא יגיד לכם מה אתם רוצים חוץ מעצמכם, תשבו עם עצמכם ותתחילו להבין מה אתם בדיוק רוצים. מה נכון ומה לא נכון עבורכם. זהו, היה כיף. מקווה שאהבתם, זה היה מאוד ארוך, אבל זה היה מעניין, היה לך כיף איתי? ממש, אני לא הרגשתי שצילמנו בכלל. נכון. טוב, אז רגע, אם אהבתם, מוזמנים להגיב. אם אתם רוצים שאני ארח עוד את עדן, תודה רבה, אירחת אותי בסלון שלי, יפה מאוד. לא, בערוץ היוטיוב שלי, אז תרשמו בתגובות, ואם אתם רוצים שהנה עדן שם את המשקפיים, מוזמנים להגיע גם לאינסטגרם שלנו, אני מצרפת למטה בתיאור את האינסטגרם שלי, את האינסטגרם של עדן. היה לי סופר כיף, אל תשכחו לעשות לייק, לשלוח את הסרטון הזה לבן אדם, חברה, חבר, שלדעתכם זה רלוונטי אליהם, כי בואו נעזור לעוד אנשים בעולם.
וזהו. ביי, עד הפעם הבאה. כיס כיס, ביי ביי.